זום עולה הזמר מקבר את הדבורים מן הבוקר עד הערב כאן עובדים וגם שרים כי צריך את הכברת לסדר ולנקות וגם לדאוג לארוחות ולטפל בתינוקות שושנה! ברדוגו! איפה אני כולה 9:30 בערב, לא משהו? איי, זה בסטה. פה? אל תפריע לעצמך, אחי. חופשי, תרגיש בבית. אוקיי, עוד כמה דברים, בסדר? אתה רוצה להרוס לך? כך, אבל הכל טוב. איזה יותר טעים? שני אותו דבר, שני טעימים. סייטים. בוט. שושנה, תעשי טוב, ותרשום לי את זה, בסדר? נרשום לך, יאללה. תודה. ביי. זוז, יא מגעיל, זוז.